אנחנו כאן בכנס צמה בבנייני האומה, ואיתי נמצאת כאן חיה ולס, שהיא מנהלת מדרשת מעיינותיך ואחראית על כנס הנערים, נכון? נכון מאוד, זאת גדולה שלנו. מה שלומי חיה? ברוך השם. ספרי לי קצת על הפעילות כאן, על הכנס לנוער. הכנס הזה, אנחנו מקיימים אותו כבר 5 שנים לפחות ברציפות, כשהמטרה שלו היא באמת לקחת את תורת החסידות, שהיא בסופו של דבר מעבירה את היהדות בצורה חווייתית עם חיבור, בעיקר בדגש עם חיבור לנשמה, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות פה, לקחת את הנערים, את הבני נוער שבאים אלינו, באים אלינו 18,000 בני נוער השנה, וואו. ואנחנו ממש רוצים להעביר אותם בוקר שלם של חוויה עם לימוד סביב ערכים. השנה אנחנו התמקדנו בפרק למדבט בתניה, שזה אהבת ישראל וערבות הדדית, לעשות את זה מתוך חוויה וחיבור, משהו שלא ישכח, והלך איתם הלאה, ובעזרת השם גם ישנה את העולם. מקסים, אתם כבר כמה שנים עם זה, יוצא לכם לפגוש את הנוער הזה כבוגרים? נכון. אנחנו בעצם עובדים הרבה עם הבני נוער, ויש לנו עוד אגף שלם במדרשה שמתעסק בעיקר בסטודנטיות, שהן מגיעות דווקא מהאולפנה, מהמסגרת התורנית, ושמאפשרת באמת את המסגרת התורנית המאוד מאוד ברורה. קם בבוקר, את מתפללת, ואז הן יוצאות לעולם של האקדמיה, שהן סטודנטיות, והן פתאום כבר לא בדיוק במסגרת שמחייבת אותן להתמיד במה שהן התרגלו. והן קצת עבודות ומחפשות טיפה את מה שייתן להן כן את המענה הזה, ושם אנחנו נמצאות. יש לנו תוכנית שאנחנו כל שנה מצטרפות אלינו 1,500 סטודנטיות דתיות לתוכנית שהיא מלווה אותן בשנה הסטודנטיאלית שלהן, מקנה להן ערכים, חוויה, סמינריונים, חיבור, כל מה שחסר ביחד עם החיים הסטודנטיאליים. את רואה קשר שהולך ומתהדק בין הכיפות הסרוגות, הדתיים לאומיים לבין חב"ד? אנחנו ממש מסתכלים על המכנה המשותף, רב המחבר על המפריד, לא מסתכלים בכלל, לא כל כך מתעניינים באיזה סוג כיפה או מה. אנחנו פה בשביל כל מי שמעוניין לקבל עוד קצת מתורת החסידות. ואני חושבת שתורת החסידות היום היא נותנת מענה להרבה מאוד מהקשיים שיש לנו בדור היום. באמת, בעיקר בדגש של לחיות חיים יהודיים, שמחים וברורים ולהיות גאים בזה, ופה אנחנו, בשביל זה אנחנו פה, לא מסתכלים על בדיוק מאיפה מגיעים. ואתם גם הוצאתם ספר, קרוב לליבך, נכון? קרוב אלייך. קרוב אלייך, נכון. תפרי לי עליו קצת. זה ספר באמת שיצא מתוך התוכנית לימוד, והוא גדל ונהיה משהו מאוד משמעותי. 90 נשים ממגוון, באמת, שאלת קודם על כיפות, מגוון הפאות, המטפחות, כל מה שתרצי, כתבו שם כל אחת טור אישי על התניה, ממש על נושא מסוים בעבודת השם, איך הוא קיים בחיים שלהם, איזושהי דילמה, איך הם פתרו אותה. נוצר מזה איזשהו ספר התוועדותי כזה, שממש לקרוא אותו מכריכה לכריכה, ולקבל המון המון תובנות לחיים של כל אחת, אם זה אמא, אם זה סטודנטית, אם זה כל אחת באיפה שזה פוגש אותה, ואיך אני משלבת את זה עם חיי הקודש, עם התורה, עם מה שקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו. בעצם גם הערב יש אירוע סביב הספר, ספרי לי. אז הערב אנחנו נפגשות עם 13 מתוך 90 אנשים, שפשוט יעלו על הבמה את הנושא הזה, באיזשהו קונספט כזה של מארחת ומתארחת, יהיו דו-שיחים ממש מעניינים על הבמה. מחכה ערב ממש מרומם וגם מאוד משמעותי עם תובנות אמיתיות לחיים, שאני מקווה, המטרה שלנו בסופו של דבר שילכו עם זה הלאה, אז נראה לי שזה יהיה. בעצם כל המטרה בכל האירועים האלה המדהימים שאתם יוצרים כאן זה לחבר את האנשים לנשמה, ליהדות, לחסידות, נכון? לגמרי, לגמרי, לגמרי. לעצם הפנימי, לזכור מי אנחנו ומה מצופה מאיתנו, והכל מתוך שמחה, חוויה חיובית. תני לי עוד איזה משפט על אירועי השיא, על ההופעות הגדולות שאנשים כל כך מתלהבים מהם. וואו, זה משהו שמחכים לו נראה לי משנה לשנה. משהו שבאמת, יוצאת בכסלו זה ראש השנה לחסידות. אז זה גם ראש השנה במובן הזה, זה נותן חיות לפחות לשנה שלמה, של באמת הניגונים והתכנים וכל העומק, באמת מקרינים על חיי היומיום. וזה במובן הזה, זה משהו שלא כדאי לפספס אותו. חיה ולס, מנהלת מדרשת מעיינותיך ואחראית על כנס הנוער של צמה, תודה רבה. שמחה. יש כאן חשמל באוויר, מדהים כאן, שווה לבוא. לדעתי הכל כבר סולד אאוט, אבל מקסימום שנה הבאה.